איזה דפוק, שם מדוזה על הראש, שם זה, יואו, לא מאמינה, תעוף. תראי ביחד איתי, צלמי וידאו. יואו, איציק, איזה דפוק אתה, איציק, אתה ממש אמיץ, ממש מפגר. נועה, תראי, מצאנו עוד אחד קטן, תינוק, נראה לי זה הבן שלו, או שזאת אשתו! מה? זה גדול. יותר גדול מקפייה. הוא יותר גדול מהקפיית שלך. יאללה, הולכים לשחרר את הסרטן החדש. לא, תן לו לזכות, בואי. לא איציק אותך. ביי ביי סרטן.